אני לירוי יהב, ואתם מאזינות ומאזינים לפודקאסט אוצר נייר, מבית מועדון הקריאה Book Club TLV. המסר שאני רוצה להביא לעולם זה תמרור עצור. תודה לצומת ספרים על התמיכה בפרקים של אוצר נייר. בכל פרק נזמין אלינו כאן לאולפן סופרות וסופרים מעוררי השראה ונצלול בין השורות אל הרעיונות שמאחורי הספרים שהם כתבו. היום אני רוצה להציג בפניכם את אודי דגן. אודי הוא יזם מצליח שהקים חברת ביטוח מצליחה, הוביל את הטרנספורמציה הדיגיטלית בענף הביטוח בישראל וזכה על זה בפרס מפעל חיים. הוא אב לשלושה, ובימים אלה יצא לאור ספרו הראשון, סטרוברי. מה העניינים, אודי? אהלן, טוב. כיף שאתה פה איתנו. נכון, כיף להיות פה. ובנוסף, איתנו באולפן אורחת מיוחדת מאוד, הפרופסור טלי תהני הררי. טלי עומדת בראש החוג לתואר שני במנהל עסקים, וראש החוג לתואר ראשון בתקשורת במרכז האקדמי פרס. היא מרצה בחירה באוניברסיטת רייכמן וחוקרת אסטרטגיה, שיווק והתנהגות צרכנים. טלי מלווה את תהליך היצירה וההשקה של הספר בארץ ובעולם. מה העניינים, טלי? מעולה, כיף להיות כאן. כיף שאת כאן. זה הספר שלך, אודי. אני יודע. אתה באת אליי לפגישה איתו, מודפס. כן, סחבתי אותו על זה הקורקינט. עוד לפני שהודפס הספר. די מטורף לקרוא אותו בצורה הזאת, ותודה שחלקת אותו איתי. אז באמת אני יושב כאן ומחזיק את הספר שלך, שמודה היה לי קשה להניח אותו מהיד לאורך הקריאה, ועכשיו אני מחזיק אותו בפעם הראשונה, באמת, כספר. אני רואה פה גם את ההקדשה. קודם כל הוא באמת מהמם, והוא מסקרן בטירוף. אני קראתי את התקציר שלו כשסיפרת לי עליו, ופשוט אמרתי לך, מתי אני יכול לקבל אותו? אמרת לי, עוד שבוע הוא יוצא, אני אתן לך עותק. אמרתי לך, לא, אני צריך לקרוא אותו עכשיו. ובאמת תוך יומיים בלעתי אותו. אז קיבלת את הוורד, נכון? שלחתי לך את הוורד. כן. הוא היה גם מרענן לקרוא אותו, וגם באמת סוחף, מפתיע, ובאמת הרגשתי שאני יוצא למסע תוך כדי הקריאה. לפני שצוללים לתוך הספר, מה גרם לך, אודי דגן, לעשות את התפנית המדהימה הזאת בקריירה, ולהפוך להיות יוצר וסופר? זה אחד מהחלומות שלי, במהלך חיי הבוגרים, טוב ספר מתישהו, בערך נגיד בעשור האחרון אני חושב על זה, ומשנן את זה במוחי. רץ לי כל הזמן בראש לכתוב משהו על העשייה שלי בחיים הבוגרים, שזה בענף הביטוח, ועשיתי כמה דברים קטנים בענף הזה. לא ירשתי עסק ממשיך, זה לא דור ממשיך, זה לא עסק שקניתי, זה סך הכל התחלתי על אופניים, הייתי דל יכולת, ואמרתי שאני אכתוב ספר, ביום מן הימים אני אכתוב את התהליך הזה שעברתי, מילד דל יכולת, שרוכב על אופניים ומברמן, והופך לסוכן ביטוח מהמובילים בארץ, והקים את החברות ביטוח הדיגיטליות וכו'. אכתוב ספר על כל התהליך הזה, עם תובנות, עם מסרים, ושהגעתי לנקודת השין שהחלטתי שאני יוצא לפני שנה למסע הזה, ואני מתחיל בכתיבה. אז אני יזם בנשמתי, גם בעולם הביטוח, התחלתי כסוכן ביטוח, יש לי סוכנות עם כמעט 100 עובדים, אבל אני מכרתי ביטוח רק בשנים הראשונות, בשנתיים, 3 הראשונות, אחרי זה כאילו הפכתי להיות יזם ביטוח. אז גם שהגעתי לכתיבה של הספר, בכלל, לפני כל פרויקט שאני עושה, או מיזם, אז אני דבר ראשון בונה אסטרטגיה. אז זה מה שעשיתי עם הספר. ובאסטרטגיה נתקעתי. אמרתי, אוקיי, מה, אני אספר על עצמי, אני אספר על התהליך שעברתי, אבל את מי זה מעניין? בענף הביטוח יש כמה עשרות אלפי עובדים ומנהלים, סדר גודל של 40,000, משהו כזה.
אז הם מכירים אותי רובם, אז נגיד חלקם יקנו, אבל זה עוד לעשות דבי, ואני לא עושה דברים בשביל לעשות דבי, אני עושה דברים בשביל שיהיה לי סיפוק, ולעשות איזשהו שינוי, להביא גם איזה משהו. אז כשהתחלתי לבנות את האסטרטגיה, אמרתי, רגע, שים רגע את הסיפור שלך בצד רגע, בוא, איפה אנחנו חיים, איפה אנחנו נמצאים, על מה מדברים היום, על מה... באמת, מה שמדברים בשנה האחרונה זה על הבינה מלאכותית, על ה-AI, אג'נטים, כל הנושא הזה, מדברים עליו בכל העולם, ואני החלטתי לכתוב על הנושא הזה, לא לכתוב כמומחה, אלא לכתוב סיפור שהוא מתרחש עוד כמה שנים בודדות. גיבורה נמצאת תינוקת בשנת 2000, אבל רוב הסיפור זה שהיא בת 35. ברגע שהחלטתי שאני מוציא ספר לא על החיים שלי, כמו איש עסקים, פוליטיקאי, איש צבא וכו', אלא החלטתי שאני כותב ספר, אבל אני מסתכל עליו כמיזם, ואני כותב על הנושא הכי בוער היום בעולם, שזה הבינה מלאכותית. החלטתי לכתוב ספר, אבל להסתכל על זה כמיזם, ולהסתכל על זה כמשהו גלובלי. ואיך ניגשת לזה בתור יזם, לתהליך? התחלתי לשרבט על נייר, סוג של ראשי פרקים של סיפור, של גיבור. בהתחלה זה היה גיבור. אבל זה סיפור וזה לא פנטזיה וזה לא מדע בניוני. זה סיפור, מתח, מותחן, והתחלתי לשרבט את המותחן הזה. הבנתי בגדול מה המבנה של הסיפור, ניגשתי להוצאות ספרים ולא פתחו את הדלתות, סופר, פעם ראשונה, איש לא כל כך מוכר רק בתעשיית הביטוח, אז הרימו כזה גבה וזה, והתחלתי לבנות צוות סביבי, כי אתה כותב על משהו שאתה לא מומחה, על הבינה מלאכותית, אני לא מומחה לזה, זה מאוד מעניין אותי, מסקרן אותי, אני עושה גם פרויקט מאוד גדול בביטוח היום עם הסוכנות שלי, שזה טאץ' מקבוצת אודי דגן, בנושא בינה מלאכותית, פרויקט מאוד גדול, וזה גם, אגב, הוביל אותי לרעיון לכתוב ספר בנושא הזה. שראית את ההשפעה של AI בעצם על עסק. כן, עוד לא סיימנו את הפרויקט, כן, זה פרויקט ארוך. אבל אתה מבין כאילו איזה אימפקט יש לזה. כן. מהזווית של הביזנס. כאילו אתה רואה את הדבר הזה, מצד אחד זה מאוד מפתה, מצד שני זה מאוד מפחיד. אז כאילו ראיתי פה דילמות, ואתה מדבר גם עם המון מומחים, מהארץ, מהעולם. אתה נחשף לכל העולם הזה, וזה נורא משך אותי, וסקרן אותי, וחקרתי, ושמעתי, ודיברתי, והחלטתי ברגע שהחלטתי שהספר הוא סיפור שקשור לבינה מלאכותית, סיפור אמיתי, שוב, לא מדע בניוני, לא סופרמן, התחלתי אחרי האסטרטגיה, שפה גיבשתי את האסטרטגיה, ככה גיבשתי אותה, הלכתי לצוות מנצח. לצוות מנצח, דבר ראשון, הכרתי את הפרופסורית שלי. ככה אני קורא לה. וטלי, נפגשנו במספרה, הספר הכיר בינינו. ענק. כן, והוא אמר לה, אודי כותב ספר גם עכשיו, והיא אמרה, כתבתי 3 ספרים, ואני מרצה. וסיפרתי לה בגדול על הרעיון. ההתאהבות קרתה באינטראקציה החמישית בערך. ואז באמת היה חיבור, וטלי לקחה על עצמה לנהל את כל הפרויקט הזה, הגלובלי בעולם, ויש עוד כמובן צוות, מומחים, עריכת ספרותית, לשונית, הגאות, גרפיקה, לכל סטרוברי יש את כל הפלטפורמות, אתר אינטרנט e-commerce, כל הסושיאל ולינקדין, וכל מה שמתבקש ממוצר, במיזם גלובלי שרוצה מאוד להצליח. בנינו פה תשתית מאוד רחבה סביב הספר. סטרוברי זה ספר אמנם, אבל זה לא ספר, זה ראייה לעתיד שאנחנו מרבדים אותו בכל הבייסיקים שמוצר כמו ספר צריך כדי להצליח, ושיראו את זה כמה שיותר ויקראו את זה כמה שיותר אנשים בסופו של דבר בעולם. אולי לפני שנצלול רק טלי מהזווית שלך, איך באמת קרה החיבור עם אודי?
ביחד עם אודי לנסות להבין איך ייראה העולם ב-2035, זה באמת הזדמנות מדהימה. וספר, שספר זה דבר שאני מאוד אוהבת, גם לקרוא, וגם הייתי בתהליך הזה 3 פעמים בעצמי, וכמובן לעבוד עם אודי, שזה כבר דבר נדיר, ובאמת להתייחס לזה כאל איזשהו, זה כבר, אני לוקחת את זה רגע לעולם שלי, כאל איזשהו מותג שאנחנו בונים ממש מההתחלה על כל המרכיבים, להתייחס לספר בצורה, אני חושבת, קצת יותר, נקרא לזה מקצועית, אסטרטגית, עם באמת ראייה לטווח מאוד מאוד ארוך, ואני חושבת שבהיבט הזה מאוד אודי ואני התחברנו, כי גם אודי רואה רחוק וגם אני רואה רחוק, והיה מאוד קל זאת אומרת, לראות רחוק גם להסתכל על 2035 ולהבין איך היא תיראה, ולהסתכל רחוק על הספר, ולא רק בוא נוציא אותו בארץ, ושהוא יהיה בכל מיני מדורי ספרים, שזה מעולה, אבל זה לא זה, זה בעצם איזשהו רצון לאפשר לאנשים שמעניין אותם להבין לאן העולם הולך, איזושהי הצצה לעתיד, ואני חושבת שמה שהכי מעניין זה השאלות שהספר הזה מעלה, אני מניחה שזה קרה גם לך על העתיד של האנושות במפגש הזה עם הטכנולוגיה, שיש פה באמת שאלות הרות גורל לכולנו. אני חושבת שזה חומר חשיבה מאוד מאוד חשוב לכל אחד. אמן. אמן. טוב, אז שנצלול פנימה. כן. אז הספר נקרא סטרוברי. סטרוברי זה גם השם של גיבורת הספר. זה השם חיבה שלה, השם שלה זה קרוליין רוגן. והיא נמצאה כתינוקת, כמו משה בטבע. נכון, ממש ככה. בשדה תותים, וגדלה במשפחה מאמצת. אבא שלה איש עסקים, פרגמטי. איש ביטוח, בעלים של חברת ביטוח בניו יורק. במקרה, ויש לה 3 אחים, במקרה, אוקיי, מזהים פה קווי דמיון. כן. אהבתי את הדברים שהוא אמר, גבולות הם רק במחשבות, מי שנכנס לחדר עם ספק מפסיד מראש. ואימא שלה, כאילו, לא יכולנו לקבל יותר 180 מעלות מזה, היא אישה רוחנית מאוד, מאפשרת לנשמה הטהורה והתמימה שנשלחה אליה לממש את תכליתה הנשגבת. בהתחלה זה לא ממש עובד, כאילו כשהתינוק... עם האמא. והם אפילו חושבים מה שנקרא, אולי זה לא יקרה, לא יצליח, אבל אז המשפחה ככה באיזשהו שלב פתאום מחבקת אותה, ואנחנו חווים את התהליך התפתחות והגדילה שלה לתוך המשפחה ולתוך העולם הגדול גם. היא לומדת הרבה יותר מהר מבני אדם, כי היא לא לגמרי בן אדם. אנחנו רואים את זה מהדברים הקטנים, כמו לזרוק כדור לסל ולצייר, שכבר שם זה בא לידי ביטוי, ועד לדברים מטורפים שקורים בהמשך. מאוד אהבתי את האופן שבו הדמות שלה מתוארת בספר זה, הייתה לה הבנה עמוקה, ראשונית, כמעט אינטואטיבית, של האופן שבו ראוי לעשות דברים. היא הייתה כמעט בלתי אנושית, צייתנית מדי, שלווה מדי, מושלמת מדי. אז מה יש בסטרוברי, או אולי אין בה, שגורם לה להצליח בכל דבר, וגורם לנו להעריך אותה כל כך? לסטרוברי יש צ'אט במוח. היא שופטה, כלומר היא בשר ודם, היא בן אנוש לחלוטין, ויש לה צ'אט במוח, כאילו AI במוח, זהו. זאת סטרוברי, וזה משהו, זה לא פנטזיה, כאילו זה לא משנה מי הביא אותנו לעולם. אני אזרוק לך פה איזה משהו, על עד כמה זה לא משנה, אבא שלי חי 15 קילומטר מפה, ולא ראיתי אותו 30 שנה. אז יום אחד שהוא פגש אותי, והוא אמר לי, למה לא נפגשים וזה? אז אמרתי לו, זה שקיימת יחסי מין עם אמא שלי, אז זה לא עושה אותך אבא שלי. וואו. אז כאילו זה מה שכאילו, אולי אחד הדברים שגרם לי ליצור בן אדם, שהוא לא בא מיחסי מין רגילים. וואו. בסדר? מטורף. אז יכול להיות, הנה, גיליתי לך משהו. גילית לי. כן, גם טלי נראה לי לא ידע את זה. אז זאת סטרוברי, בסדר? היא בשר ודם, זה משהו שאפשר לעשות אותו, בלי יחסי מין היום, וזה לא חוקי, אבל אפשר לעשות את זה. וגם בספר אנחנו מבינים שזה לא בדיוק קרה על פי חוק. נכון, ולהשתיל AI במוח שלנו, זה שאלה של זמן, זה לא... אוקיי, ובאמת סטרוברי גדלה כמו ילדה רגילה.
זאת אומרת, אף אחד לא יודע כשהיא מגיעה שהיא... היא אומצה על ידי משפחה נורמטיבית, כן. היא בעצמה לא יודעת. והיא לומדת כמו בן אדם סוג של, אבל גם הרבה יותר מהר. היא לא לומדת כמו בן אנוש רגיל, בסדר? כי מה זה הבינה מלאכותית הרי בסופו של דבר? זה המון דאטה. המון דאטה ולמידה ודיוק תוך כדי תנועה, ואז בסוף מגיע המוצר. אז זאת סטרוברי, כל הזמן כאילו לומדת, היא שומרת, היא מדייקת אותו, ואז שיש לה כדור אחד בקנה, היא קולעת בול בין העיניים. ואז היא מגלה את עולם הבלט, שמגלה נפח משמעותי מהספר. אני לא הכרתי את העולם של הבלט המקצועי, ופתאום אני מצליח דרך הספר כאילו להיחשף פה לתחום חדש שלא הכרתי, ולחוות את ההישגים שלה, דרך הצמיחה שלה, ודרך הבלט היא הופכת לרקדנית כל כך טובה, כי היא לומדת את המעבר. זאת אומרת, התנועות שלה נראות מכניות בהתחלה, אבל עם הזמן הן נהיות הרבה יותר הרמוניות, וכאילו אולי בשביל להגיע לריקוד ברמה עולמית צריך לשלב בזה נגד רגש ודברים כאלה, שהיא לומדת דרך הבלט. כשאתה שומע על מותחן חדשנות, על ספר שמדבר על בינה מלאכותית, הדבר האחרון שאתה חושב שיש שם בלט. וזה היופי בעיניי. וגם החיבור של הרגש עם הפיזיקה של הבלט ועם הגאונות הזו שיש לה, שבעצם מה שיפה זה לחשוב שהגאונות הזאת יכולה לבוא לידי ביטוי לא בדברים שאנחנו חושבים היום שבינה מלאכותית עושה, אבל לחשוב שהבלט יושפע מהבינה המלאכותית, או בכלל מהטכנולוגיות, בעיניי יש פה ערך, ואני חושבת שזה ככה הופך את הספר להרבה יותר מטלטל ומעניין, ומעלה את כל השאלות שדיברתי עליהן קודם. לגמרי. בתור קורא לראות AI שלומד בלט, זה כאילו סתירה לפרצוף. נכון. היא גדלה במשפחה מאוד תומכת, מאוד מלמדת, כי היא הייתה קצת בהתבגרות שלה, וזה, היא הייתה שונה בחברה. ושם בעצם היא מתחילה לפתח אישיות משלה, ולגלות דברים שהיא הייתה ילדה, היא יותר קלטה, היא יותר למדה. וזה הולך ועוד מתפתח אחרי זה לעוד מקומות. אז דיברנו על סטרוברי, הבנו שהיא דמות מאוד מעניינת, וזה מעלה כל מיני שאלות, על האם היא מסוגלת להתאהב, האם יש לה רצון חופשי, ואז תוך כדי ההתפתחויות בעלילה, אנחנו נחשפים לאיזשהו מדרג חדש, שמודד ומתגמל אנשים לפי התרומה שלהם למשק ולחברה. זאת אומרת, יום אחד אנשים קמים בבוקר, ומגלים שהם לא קיימים יותר. ואז יש המשפט שאהבתי, האדם כבר לא נברא בצלם, אלא בתועלת. ולמערכת הזאת קוראים סומה. מה המשמעות של לאבד את הזהות במציאות בספר? אין לך חשבון בנק פתאום. אין לך משכורת, אין לך חסכונות, אין לך דרך ללכת לקנות חלב ולחם אפילו הביתה. אין לך תרופות. אין, כלומר, אתה רוצה לקנות, עכשיו הבינה המלאכותית תגיד לך מה אתה צריך לעשות בשביל לקנות. ואז היא בעצם מחליטה לתגמל אנשים לפי התרומה שלהם למשק. זאת אומרת שבן אדם שהוא בן אדם מדהים, אבל לא תורם הרבה למשק, יום אחד הוא מגיע לבנק והוא לא יכול למשוך כסף, ואומרים לו אין לך חשבון בנק. אני חושבת שמה שמעניין כאן רגע מעבר לסיפור עצמו, זה שבאמת יש פה טכנולוגיות שמתפתחות מאוד מאוד מהר. זאת אומרת, יש פה איזה סימני שאלה כאלה, שאנחנו לא באמת מבינים מי בסוף ישלוט וילחץ על הכפתור, באופן סימבולי, אני אומרת, של הדבר הגדול הזה, לאן זה ילך, לכוחות הטוב או לכוחות הרע. ועוד שאלה שהיא ככה גם עומדת מאחורי זה, זה שיכול להיות שזה אפילו מעבר לזה, כי המכונות בעצמן יהפכו להיות כל כך מתוחכמות, שבעצם אין אלה שישלטו עלינו. אז מה יהיה עם כל התרחישים האלה? אנחנו צריכים לחשוב על זה. מעניין. כן. ובאמת סטרוברי, נאמר עליה בספר שדווקא היא, שנולדה מתוך קוד, הייתה כל שנותר מההוויה האנושית. תקווה האחרונה להזכיר לבני אדם מה זה להיות בני אדם. דבר מאוד מעניין בדמות של סטרוברי ובתפקיד שהיא לאורך הספר וככה נבנית לתוכו. קודם היא גדלה במשפחה במרכאות חיובית, נורמטיבית, שאת הערכים האלה לימדו אותה והכניסו לה את זה למוח AI שלה. גם האבא וגם האח הגדול, דניאל, שהוא היה מאמן כדורסל, ודרך הכדורסל והספורט אפשר להביא המון תובנות לחיים.
בסוף סטרוברי AI שגדל בסביבה מסוימת, ששלושתנו יכולים להסכים עליה שהיא סביבה חיובית. ואז הספר מעלה פה גם את ההסתכלות של, אוקיי, אז איך אנחנו מאמנים את המודלים האלה? האם כל המידע בעולם נכנס אליהם? איזה ערכים אנחנו נותנים למודלים האלה, שהולכים גם להיות מקבלי החלטות? אז באמת הספר קורה בשנת 2035, הדמות הראשית בו היא סוג של סייבורג כזאת, שיש לה גוף אנושי ו-AI במוח. אז בעצם הכתיבה עצמה של הספר גם נעשתה באמצעות AI? לא, חס וחלילה. סופר בשר ודם. יפה, עם עורכת ספרותית, עם צוות תומך, ויש פה המון יואנסים שקשורים לבינה מלאכותית, והייתי צריך כן להתייעץ. אז דבר ראשון, יש לי את הפרופסורית שלי לידי, ושכרנו עוד מומחים ועוד חוות דעת, אבל שום דבר לא מושתת על AI, לא בכתיבה, וגם אפילו אני התעקשתי שסופרים, עורכים, ספרותיים, מקצועיים, שלא נעזרים במכשירי AI, יתרגמו את הספר הזה לאנגלית וספרדית. כי הוא בא מהבטן, הוא בא באמת מדאגה לעולם. המסר שאני רוצה להביא לעולם זה תמרור עצור. אז הספר הזה נכתב מהנשמה והבטן עם צוות תומכים. כן, חד משמעית שבראשם פרופסורית שלי. בשר ודם. הספר גם מערער קצת את זה שאולי, לא יודע, אולי כולנו בסוף AI, לך תבין פה. אנחנו AI, כמה פעמים אתה נכנס לצ'אט ביום? אתה AI. אתה מבין כל החלטה שאתה מקבל ביום כמעט, אתה משתמש ב-AI. לא כל, אבל אתה מתקרב לזה. אז אתה אותו סטרוברי. כן. אז רגע, מה מצפה לנו בהמשך? וואו. אז בהמשך אנחנו בארצות הברית, לקראת הקריסמס, אחרי זה בכל המדינות דוברות ספרדית, נתחיל לדבר עם ההשקה, עם גופים בתעשיית הקולנוע והטלוויזיה, אבל אני לא מתכנן חופשות, כי אני מתכוון לטפל בספר המשך, להתחיל להניע אותו מהר, הוא כבר בראש, הוא מבושל. יאללה, מצפה לזה. אולי שווה להגיד שהגענו כבר אחרי חודש למקום העשירי ברשימת רבי המחר של ישראל היום. מדהים. וגם ברבי המחר של סטימצקי אנחנו מובילים, וכנראה שמה שאנחנו הרגשנו עוד אנשים מרגישים כשהם קוראים, אז שווה. שווה ביותר. אולי שווה שניתן פה איזו שורה מאחורה. אז תינוקת מסתורית נמצאת בחממת תותים נטושה בחורף המושלג. היא אומצה והופכת לסטרוברי. ילדה רגילה במשפחה ניו יורקית, או אולי לא כל כך רגילה. לסטרוברי יש זיכרון צילומי. היא עושה חישובים מתמטיים במהירות האור, ויכולת הריקוד שלה מביסה את חוקי הפיזיקה. במרוצת השנים, סטרוברי כובשת את עולם הבלט והופכת ליועצת חשאית מאחורי מסע השפעה סוער לקראת הבחירות לנשיאות ארצות הברית 2036. ואז הכל קורס. עד כאן מאזינות ומאזינים, אני הייתי לירוי יהב וזה היה עוד פרק של אוצר נייר מבית מועדון הקריאה Book Club TLV. אם נהניתם מוזמנות ומוזמנים לשלוח לחבר או חברה ולדרג 5 כוכבים. תודה לצומת ספרים על התמיכה בפרקים של אוצר נייר. נתראה בפרק הבא.